כבד את אביך ואת אמך. ערב טוב לכל הקהל הקדוש, תושבי ביתר. זכות גדולה, תודה רבה לכם שהזמנתם אותי. זה לא מובן מאליו. אני מקווה שהדברים שאנחנו נאמר ימצאו חן בעיניכם. יהודה, אחר כך תנסה להרגיע את הציבור. בסדר? אני רוצה שהשיעור יהיה לרפואת איילה חן בת אודליה ולשמואל בן חזנה, לדוריס בת סעידה ולעילוי נשמת שלמה בן זכיה ואיבט בת לטיפה. כבד את אביך ואת אמך כאשר ציווך השם אלוקיך, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. עשרת הדיברות. אני רוצה לגוע בכמה נקודות בפסוק. מי שירדם ירדם, מי שישן ישן, ומי שישאר ער יזכה. כבד את אביך ואת אמך. פעמיים את. חז"ל עומדים על זה, לרבות אחיך הגדול. מה זה האת? כבד את אביך ואת אמך. למה לא כבד אביך ואמך? את ואת. כאשר ציווך השם אלוקיך. מה זאת אומרת כאשר ציווך? הנה, הוא ציווה. כבד את אביך ואת אמך. הנה, כתוב. כבד את אביך, והנה הציווי. מה זה כאשר ציווך? זה עצמו הציווי. לא צריך להגיד את הציווי ולהגיד ציווי כאשר ציווי. זה לא מובן מה זה כאשר ציווך השם אלוקיך. כבד את אביך ואת אמך. למען יאריכון ימיך ולמען, יש פה שתי למען, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. לא, חבל על המילה הזאת, לא? אם כבר אתה אומר לי שיש פה אריכות ימים וייטב לך, אז תגיד, למען יאריכון ימיך וייטב לך. מה זה למען ולמען? יש פה שתי למען. הלמען הראשון, יאריכון ימיך. הלמען השני, ייטב לך. אם אני אומר ייטב לך, זה לא אריכות ימים? אם אני אומר אריכות ימים, זה לא ייטב לך? למה זה שני דברים? שני דברים. כתוב פה פעמיים למען. מה זה? נקודה נוספת, מה זה יאריכון? יאריכון. אני חושב שעברית תקינה. יהודה. למען יאריכו ימיך. מה זה יאריכון? יאריכו. ולמען ייטב לך על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. וואו, פה כבר בכלל לא הבנתי. כיבוד הורים זה רק בארץ ישראל? איפה שלמה? הנה הוא. שלמה, כיבוד הורים זה רק על האדמה? השכר, האריכות ימים, הלמען ייטב לך, זה רק על האדמה אשר השם... מה, אם אני עושה כיבוד הורים בחוץ לארץ? זה לא נאמר אין אריכות ימים ואין ייטב לך, כי זה לא על האדמה. לא? אין את זה? האם הכיבוד הורים זה רק על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך? מה?
זה שאלות שהמפרשים עומדים עליהן, ואנחנו ננסה היום להסביר את הפסוק הזה לפי דרך הבעל שם טוב. אני לא יודע אם תושבי ביתר שמעו, שמעתם על דרך הבעל שם טוב? מישהו פה מכיר, הגיע השמועה של דרך הבעל שם טוב לעיר הקודש ביתר, או יתומים היינו ועיניו? מה המצב כאן? רבותיי, דרך הבעל שם טוב. חבל, כדאי לכם. אתם רק תהנו ותרוויחו. כבד את אביך ואת אמך. לכל אחד מאיתנו השם נתן לו אבא ואימא. והתורה מצווה אותנו לכבד אותם. תכבד אותם. כן. אבל אבא ואימא באופן נורמלי הם לא מושלמים. ואפילו שהיו לך הורים הכי מקסימים בעולם והכי מתוקים בעולם, אבל כמה שהם יהיו מקסימים ומתוקים ונחמדים, הם עדיין בני אנוש, והם עדיין בני אדם, ועדיין הם עשו טעויות, ואתה היית הקורבן. אז למה אני אמור לכבד אותם, אם הם היו עושים לי רק דברים טובים, ורק טוב וחסד ירדפוני? אני מבין. אבל גם טעויות הם עשו עליי. צעקו, היכו, נזפו כשלא היה צריך, העירו כשלא, פגעו כשלא היה צריך. כן? כן. מה עם זה? אומרת התורה, כבד את מאלף ועד תו. אלף, גם בחלק שאבא שלך היה אלף אלף, תו זה האות האחרונה. וגם כשאבא שלך נפל איתך למקומות הכי הכי רחוקים שנקראים תו. תו זה הסוף. זה האות הכי רחוקה. כבד את אביך. אתה אמור לכבד אבא מאלף ועד תו. גם אם הוא היה איתך מאלף, הוא עשה איתך דברים שהם אלף אלף, הוא היה אבא מתוק ונחמד, אבל גם אם הגעת איתו לתף, לסוף, לאות האחרונה, הכי אחרונה שיש, זה היה אבא קשה מאוד, שהביא אותך למקומות רחוקים שנקראים האות תף. תף מסמלת את המדרגות התחתונות ביותר, את המקומות הכי רחוקים. גם כזה אבא תכבד. גם כזה אבא צריך, אנחנו מצווים לכבד אותו. ואת אמך, גם אמא שלך, שתחיה. היו מצבים שהיא הייתה א' א'. בואו נקווה ככה. תקווה. אבל כל אמא נורמלית היא עדיין בשר ודם, וגם היא הגיעה איתך במצבים הקשים, כשהיא לא עמדה בניסיון ואתה אתגרת אותה קצת יותר מדי, אז היא הביאה אותך לטף. היא התנהגה איתך לפעמים בצורה מאוד מאוד קשה שנקראת טף. כבד את אביך ואת אמך.
כאן התורה כותבת לנו שאתה אמור לכבד אבא ואמא לא רק שהם היו הורים מושלמים כי אין כאלה, כי כל אבא ואמא זה עת, זה מאלף ועד תו. לכל אחד מאיתנו, כולל אני, גם אני אבא ברוך השם, אני יש מצבים שאני א', אבל יש מצבים שאני מגיע לתו. כן? אני עדיין בשר ודם. ואתה מצווה ככה לכבד את אבא שלך ואת אמא. אבל השאלה היא למה? איך אני יכול לסלוח? איך? מה? למה? למה? השבוע היה אצלי יהודי שסיפר לי שהוא לא זוכר את אבא שלו. ואתי לו, מה זאת אומרת? מה, אבא שלך נפטר? לא, אבא שלי עוד חי, אמר לי. אז אתה לא זוכר אותו? לא. איך יכול להיות, אמרתי לו? אומר, אבא שלי הוא איש עסקים. הוא כל הזמן בנסיעות, בחול. איש העולם הגדול, רק לא בבית. את כל העולם מכיר את אבא שלי, הוא אמר לי, חוץ ממני. הוא איש עסקים. הוא אומר, בסוף אמא התגרשה ממנו. אבל אני לא זוכר את אבא שלי. לא זוכר אותו בתור ילד, לא זוכר אותו בתור בחור. נפגשתי איתו, אומר, בחתונה שלי. נפגשנו. הוא קיבל הזמנה לחתונה, הוא הגיע. מיד אחר, הוא לא נשאר אפילו לשבע ברכות. הוא חזר לעולם הגדול. הוא אומר, זה אבא שלי, נפגשנו בחופה. אני אמור לכבד כזה אבא? זה יותר טוב מאשר א'. אני אמור לכבד כזה אבא? כן, כבד את. גם אם אבא שלך היה מא' והגיע איתך לטף, אתה אמור לכבד אותו. וואי, אבל פה השאלה היא, למה? איך? כאן באה התורה ומסבירה לנו את התשובה. כבד את אביך ואת אמך, כאשר ציווך השם אלוקיך. ידידי היקר, זה מה שגזרה עליך חוכמתו יתברך. כאשר ציווך אבא שלך, אמא שלך, כל מה שעברת אצל ההורים ותחת ההורים שלך, זה כאשר ציווך השם, כך גזרה חוכמתו יתברך, שלתיקון הנפש שלך ולגלגול הנוכחי שלך, אתה צריך את האבא המסוים הזה ואת האמא המסוימת הזאת, דווקא היא, ושהם יעבירו אותך מאלף עד תו את מה שעברת, זה לא הם, זה כאשר ציווך השם אלוקיך. זה הבורא עולם, דרכם הוביל לך כל מיני מהלכים שעברת שם. לכן אין לך מה להאשים אותם. אין לך מה לבוא עליהם בטרוניה. כי זה לא הם. זה הבורא עולם בכוונת מכוון, בהשגחה פרטית, הביא לך את האבא והאימא המסוימים האלה, כי זה מה שאתה צריך לעבור לתיקון הנפש שלך. לכן, כבד את אביך ואת אמך, כי זה לא היה הם. אבל הם הציקו לי. לא, זה לא הם. זה כאשר ציווך. זה מה שבורא עולם ציווה שתצטרך לעבור. וואי, רבותיי. כן? זה נקרא מבט של אמונה. זה אמונה. זה מתחיל מאבא ואמא.
ואתה יכול לראות היום הרבה אנשים נשואים, אבל לא מדברים עם ההורים שלהם. ויש כאלה שכן מדברים, אבל בפנים בלב הוא מלא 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 משקעים על ההורים שלו. מלא! על האימא, על האבא, על מי לא. והתורה באה ואומרת, תכניס שם את השם! תכניס, תכניס! תסתכל, כשאתה רואה את ההורים שלך, מי נתן לך? מי החליט שזה יהיה אבא שלך? מי? מה, כשאבא שלך נתן לך סתירת לחי וחגורה על הגב? בתור ילד לא ידעת את זה, אבל היום כשאתה כבר בוגר, ואתה כבר בעצמך בר אוריין ובר אבהם, ידידי היקר, הגיע הזמן שתכניס את השם לתמונה, ותבין שזה היה בורא עולם ולא הם. אז לזה קוראים אמונה. אתם יודעים שמה שעכשיו אמרתי לכם זה מאוד מאוד פשוט. מאוד. זה לא עכשיו אמרתי לכם וורט של הבריס קרוב. לא. זה דברים פשוטים. אבל הדברים הפשוטים האלה צריכים להיות השיח היומיומי שלנו. האם אנחנו ככה מחנכים את הילדים שלנו? האם זו השפה שלנו ביום יום בבית? כשתלמיד בא למחנך שלו, ילד בכיתה ד' חוזר מהפסקה למחנך, הרב, הרב, מה קרה? הוא הרביץ לי. מי הרביץ לך? יוסי! קרא לו. יוסי, אתה הרמת עליו יד? כן. איפה מה שחזל אומרים, אמרים יד על חברו, נקרא רשע? איפה זה? יוסי? אה? הרב, אתה צודק. אני מבקש סליחה. תראה, זה לא פעם ראשונה. אנחנו לא נוכל להעביר את זה בשתיקה, אתה תצטרך לגשת למנהל. זהו. הלך למנהל, המנהל אמר לו, אני רואה את זה בחומרה, בתלמוד תורה שלנו, לא תהיה הרמת יד, אי לכך ובהתאם לזאת, אתה מושעה. יש מושעה, ויש מושעה, ועה. שתי גרסאות. שולחים אותו הביתה, המחנך אומר לילד המוכה, נו, טופל או לא? כן, הרב, נכון. וואו, איך אני שמח שהרב יעניש אותו, כדי שזה יותר לא יקרה. סליחה, כבוד המחנך, כבוד המחנך. האם הסברת לו גם, אחרי כל הסיפור הזה של המנהל וההשעיה וההשעיה, האם הסברת לילד הזה שקיבל מכה, האם שאלת אותו, למה השם עשה לך את זה? קיבלת מכות בהפסקה, נכון, מחבר? האם הכנסת את השם לסיפור? בסוף, בהתחלה, באמצע, האם הבורא עולם נכנס לנו לתוך החיים? את זה, להסביר, לחנך את הילדים. למה אני אומר לחנך את הילדים? כי אחר כך כשגדלים זה כבר קשה. אנחנו לא רגילים לחשיבה הזאת, להסתכלות הזאת. מאיפה הבאת את זה? זה ברסלב? זה חבד, לא? זה חבד?
מי אומר את זה? מי אומר שזה השם? מה זה מי אומר? זה יהדות. יוסף, אחים שלו, מכרו אותו למצרים. חומש בראשית. חומש בראשית למדנו באיזה כיתה? יהודה, באיזה כיתה? בית? כיתה בית. יהודה, כן? מה למדנו? אחים של יוסף מוכרים אותו. מה יוסף אמר? יוסף לא היה חבדניק. לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים. וישימני לאב לפרעה, ולאדון לכל ביתו. זה לא אתם, זה השם. הוא היה ברסלב? יהדות, יהדות פשוטה, מינימלית. זה א' ב' של חינוך, של יהדות. כל דבר, לחנך את הילדים, שהבורא עולם הוא לא רק בשמיים ממעל, הוא גם על הארץ מתחת. כן, נכון, איפה הוא? איפה אתה רואה? איפה השם? מה זה ועל הארץ מתחת? שאם חבר פוגע בך, זה לא הוא, זה השם. אם חבר מחמיא לך, זה השם מחמיא לך, דרכו. השם, השם. זה בסיס, זה דברים פשוטים. כבד את אביך ואת אמך. למה? למה? אבל הם הציקו לי. זה מעט, מאלף עתם. כאשר צבך השם אלוקיך, זה לא הם, זה מה שהשם גזר עליך. זה לא אבא שלך ואמא שלך. אמונה פשוטה. אמונה פשוטה. רבותיי, זה, אני רק נותן את ההקדמה, זה רק הפתיחה. קודם כל, קודם כל, להכניס את השם לחיים שלנו. איך אתה חי? איך אתה חי? אני אספר לכם משהו שסיפרתי אותו הרבה פעמים. כשאשתי ילדה את הבן, הייתי במעייני הישועה. ועד שזכינו לקבל את הבן הזה, עברנו הרבה תלאות וטלטלאות. עברנו הרבה הרבה סדנת חינוך מבורא עולם. אז ליד אשתי הייתה עוד יולדת, במעייני הישועה בבני ברק. וגם היולדת השנייה בעלה בא לבקר אותה. אז אשתי אמרה לי, לך תגיד לו מזל טוב, נולד להם בן. ניגשתי אליו, מזל טוב, מזל טוב, שמעתי שנולד לך בן. אברך עם זקן עד לפה ופאות עד לפה. משהו נראה הדרת פנים, ממש והדרת פני זקן. אז אשתי קוראת לי, בוא רגע, בוא רגע. לא ככה, לא ככה. לא ככה אומרים. למה? זה הבן ה-14. תגיד לו מזל טוב כמו שאומרים לבן ה-14. וואי. חזרתי אליו. מזל טוב! שמעתי שזה הבן ה-14. כן, תודה רבה, תודה רבה. ואני אומר לו, איך זכית לזה? איך זכית? 14. אני עד שבא לי ילד 12 שנה חיכיתי. איך זה? 14? ואז הוא אומר לי, יש לי אישה גזעית. היא כמו אימא שלה. כל שנה. היא ואימא שלה גזעיות. הן אוכלות הרבה גזר חי. אני מסתכל, אני אומר, יו, שמרעם. זה מה שיש לך להגיד? אני שואל אותך איך זכית ב-14 ילדים? ואתה אומר לי, יש לי אישה גזעית? מה זה? איפה הרחמים של השם?
ברכת השם, משהו על השם. אישה גזעית, היא כמו אמא שלה, כל שנה היא ואמא שלה, עד היום היא ואמא שלה, שנה היא של כל כך הם עושות ביניהם. די, די, די. שמה אני מספר את זה? רבותיי, אתה יכול לראות אנשים עם כיפה, עם תפילין, רשי ורבנו תם. יש רשי, יש רבנו, יש הכל. אבל הבורא עולם, הבורא עולם. וירא אדוניו כי השם איתו. אומר רשי, שם שמיים שגור בפיו. איפה הבורא עולם בתמונה? האם אנחנו מחנכים שהבורא עולם נמצא בסיפור? אתם מבינים מה שאני אומר? הבורא עולם. כן, כן, הבורא עולם. אנשים אומרים, למה משיח לא בא? צריכים משיח, צריכים משיח. המצב לא פשוט, צריכים משיח. רבותיי, מה משיח? איך משיח? מה משיח? כשמשיח יבוא, מה הוא ידבר? מה ידברו? מה יגידו? יהיה את המצב של, שנקרא אין עוד מלבדו. והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. יהיה כל הזמן דיבורים, המשיח יגיד, זה לא הוא, זה השם קורא לך. זה לא אשתך, זה השם. זה לא בעלך, זה השם. זה יהיה השפה. מישהו יבין אותו? עד כאן היה הפתיחה לשיעור, ואני עכשיו ברשותכם רוצה להיכנס קצת יותר פנימה. כאשר ציווך השם אלוקיך, כל מה שעברת מההורים, זה לא ההורים, זה גזרת השם. השם גזר עליך ככה. אני יכול להבין למה? יש לזה הסבר למה השם העביר לי הורים כאלה? יש לזה הסבר או אין לזה הסבר? כאשר ציווך השם, זה כך גזרה חוכמתו יתברך. אבל למה כך גזרה? יש לזה הסבר שלמה השם הביא לי הורים קשוחים? למה? למה השם הביא לי דווקא את האבא והאמא האלה עם כל המעברים שעברתי איתם? אומרת התורה, כן, בוא אני אלמד אותך למה הבאתי לך את ההורים האלה שהעבירו אותך מאלף ועד תו. כן, בוא אני אלמד אותך. בעקבות מה שההורים עשו לך בילדות, זה עשה לך כל מיני רשמים בנפש. כן. ילד שכשהוא היה בגיל 7 למשל, 8, אבא, אתה יכול לקחת אותי איתך לשבת חתן? די! מה אתה דוחף את האב שלך לכל מקום? לך, צחק חמש אבנים, לך. תפסיק לדחוף את האב שלך, גם ככה הוא ארוך. הילד הולך לחדר, בוכה. אמא, אבא פגע בי. נרשם, אבא לא אוהב אותי, ואבא אומר שאני לא יפה. נרשם, עכשיו הילד הזה מסתובב עם תחושות נפש מגיל 7-8 מהחוויות האלה שלא אוהבים אותי, לא רוצים אותי, אני לא חשוב. פעם אחת בטעות, ילדים לא מרוכזים, לקח פטל. כששתה את הפטל, אז הוא לא שם לב, במקום להחזיר את הכוס כשהייתה באמצע השתייה, במקום להחזיר אותה לשולחן, ליד השולחן.
הוא החזיר את השולחן סמוך. סמוך לשולחן, והכוס נפלה סמוך לשולחן, והתנפצה סמוך לשולחן, על הרצפה, והפטל נשפך על השטיח החדש שרק עכשיו קנו אותו. האמא שמעה את הבום, הגיעה לסלון. אתה לא נורמלי! אתה משוגע! לך! תעוף מפה! לך כבר! לא נורמלי, משוגע. תעוף מפה! לך כבר! אז כן, הלך לחדר. לא אוהבים אותי. אמא אמרה שאני משוגע. ילד, נרשם, נרשם בנפש כילד. הוא הגיע לכיתה למחרת, המחנך שואל שאלה בכיתה, כולם מצביעים, הוא לא מצביע. המחנך שואל אותו, שמוליק, אתה רואה שכולם מצביעים, למה אתה לא מצביע? אני לא יודע את התשובה, הרב. אני משוגע. אמא שלי אמרה לי אתמול שאני משוגע. זה פגע לו בביטחון. פגע לו בערך העצמי. אדם שסובל מחוסר ביטחון וחוסר ערך עצמי, מתחיל לשנוא את עצמו. נכנס לעצבות. רבי נחמן מברסלב אומר שבעקבות העצבות האדם נופל לתאוות ניאוף. בגיל 13 וחצי, הבחורצ'יק מוצא את עצמו פוגם על ימין ועל שמאל. עכשיו, הוא לא מבין מה קורה לו, מה יש לי. ואז התגלגל ידו ספר טהרת הקודש. שעל כל פגם ופגם הוא התגלגל 3,669 פעמים בהרי החושך. הוא לא יודע למי לספר את זה. אני מהיום חייב להתחזק, אני חייב להתחזק. הצליח שבועיים, מסכן, שבועיים, אבל בפנים משוגע, אתה לא נורמלי, תלך מפה. זה רשום לו, רשום לו. משהו עבר בילדות, כך גזרה חוכמתו התברך, זה פגע לו בנפש. ירד לו הביטחון, הוא לא סובל את עצמו, הוא לא אוהב את עצמו, וזה הביא אותו להיות טיפוס עצבני. כי כשאתה לא סובל את עצמך, אתה לא סובל אנשים, זה הביא אותו, מה שהעולם קורא לזה, יש לו פתיל קצר. מה הכוונה? שהוא נר חנוכה? מה התכוונת כשאמרת, יש לו פתיל קצר? הוא טיפוס עצבני, תיזהר ממנו. אבל איך בן אדם נהיה טיפוס עצבני? איך? ממה זה נהיה? למה הוא טיפוס עצבני? כי הוא לא סובל את עצמו. אז הוא לא יכול לסבול אותך. הוא ישר יוצא מהכלים. ולמה הוא לא סובל את עצמו? אבא ואמא. את ואת. כבד את אביך ואת אמך. יש שם את ואת. משתי הצדדים. אז למה השם עשה את זה? למען יאריכון ימיך. אומר הבעל שם טוב, בורא עולם עשה את המהלך הזה של ההורים האלה כדי להביא אותך לעבודת המידות. ימים, ואברהם זקן בא בימים, אומר הבעל שם טוב, בא במידות שלו. בא עם כל המידות. המידות נקראות ימין, יום זה אור, כי בתוך המידות שלנו יש אור אלוקי. למען יאריכון ימיך.
הבאתי לך את ההורים האלה עם כל מה שנגרם לך כתוצאה מהם למען יאריכון ימיך, כדי שאתה תצטרך, זה יביא אותך, אתה תהיה חייב להגיע למצב של עבודת מידות. לא עבודת מידות פשוטה, אלא תצטרך לעשות עבודה ארוכה. יאריכון ימיך. אז למה יש נון? למה יש נון? יאריכון? למה? אתה תראה שאתה תעבוד, אתה תלמד מסילת ישרים, ואתה תנסה אורחות צדיקים, ואתה תנסה חובת הלבבות, ואתה תאריך ותאריך שעות של מוסר וחשבון נפש, ואתה כל פעם תחווה בסוף נום סופית. נום זה נפילה. באשרי יושבי ביתך אין את האות נום, כי נום זה נפלה, לא תוסיף קום. זה נפילה. נום סופית זה נפילה עד למטה. אתה תנסה להאריך ימים, המצב שלך יכריח אותך להיות יהודי שעובד על המידות, כי אחרת אף אחד לא יסבול אותך מרוב תסבוך פנימי, אבל המצב שלך יהיה מלא ומוקף בנפילות, יאריכון ימיך. זאת תהיה עבודה ארוכה, מלווה בהרבה נפילות. שלב ראשון בעבודת השם, אתה בחור בישיבה, והמשגיח מוסר שיחה, בואי סי, שמירת העיניים, בואי סי, כעס, חסד, נתינה, אהבת ישראל, כל השיחות הנפלאות בישיבה, זה יהיה משהו, אבל אתה תראה שאתה לא מצליח, והעבודה היא ארוכה, לא נגמרת, ויש שם בלי סוף נונים סופיים, נפילות עד למטה, ואתה לא יודע מה עושים. זה הלמען הראשון. הלמען הראשון שהבורא עולם מביא אותך למצב הזה, של ההורים האלה, למען יאריכון ימיך, להביא אותך, להכניס אותך למסלול שקוראים לו עבודת המידות, אבל בשלב הראשון זאת תהיה עבודה ארוכה, מפרכת, עם הרבה נפילות. עד מתי? עד מתי יהיו הנפילות האלה? האם יש להם סוף? האם יהיה איזשהו שלב שאנחנו נתחיל לנשום? או שכל החיים זה למען יאריכון ימיך עם נון סופית? כן. ולמען. הגיע השלב, זה משהו חדש עכשיו. ידידי היקר, כל עוד ואתה לא תעשה את העבודה הבאה שאני מדבר איתך עכשיו, אתה תהיה כל הזמן בסחרור הזה שנקרא למען יאריכון ימיך. אתה לא תצא מזה. אתה תלמד את... תראו איזה ספרייה מדהימה יש כאן. וואו, רבותיי. תראו איזה ספרי נפלא יש כאן. אתה תלמד את כל הספרים האלה, ואתה תישאר יאריכון ימיך. אתה תלמד טיפול, תלמד טיפול, תלמד טיפול. זה לא ייגמר לך. עד מתי? ולמען ייטב לך. רק כשאתה תתחיל לטפל בשורש,
בשורש, בכל אותם שריטות, רשומים שנרשמו בך מהילדות, ושמה אתה עושה עבודה עם עצמך, לבנות מחדש את הערך העצמי שלך. כן. וזה יביא אותך למצב של למען ייטב לך, שאתה תרגיש טוב עם עצמך. העולם, כן? אתם יודעים, היום אני לפעמים, אני לא משנה איפה אני גר, כן? או אתם יודעים איפה אני גר? לא משנה. לא משנה. אני לפעמים הולך ברחוב בבוקר, לפני התפילה, אחרי התפילה, עוברים שכנים. שכנים מהבניין הזה, שכנים מהבניין ההוא, שכנים מפה, שכנים משם. עוברים, הלוך, חזור, אנשים הולכים ברחוב. אני הולך לתפילה, אני חוזר מהתפילה. אז אני עושה, בוקר טוב, בוקר טוב. אז מה הם עושים לי? בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. אם אתה מחייך היום, אתה לא נורמלי. מאיפה בא לך החיוך הזה? מה זה לחייך? איך אתה מחייך? איך אתה עזת לחייך? אתה לא נורמלי היום. היום מי שמחייך, כן? מה עובר עליו? קרה לו משהו. היום הנורמלי? לא? ככה, כן. ככה היו. זה. כזה רב. אם אתה מחייך, הכל בסדר? קרה משהו? עולם הפוך ראיתי. רבותיי, תבדקו, אני לא יודע איך זה פה בביתר. אני לא רוצה להגיד לכם איפה אני גר, אבל איפה שאני גר, אתה לא נורמלי. למה, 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 למה היום מי שמחייך הוא לא נורמלי? כי איך אתה מסוגל לחייך? מה, אתה לא מבין שכולנו פצועים וכאובים? הבפנים שלנו, ונפשי יודעת מאוד, יודע צדיק נפש בהמתו. הנפש בפנים כאובה, שבורה ורצוצה. מלמדים אותך היום, כן? איך לעשות את הפוז הנכון ולהסתיר את זה, לשדר חיובי, אבל בפנים שוטט דם. הנפש שלנו בפנים כאובה ופצועה. זה לא יאומן כי יסופר. זו האמת. הבפנים חלש מאוד. גם כשמספרים לך על אנשים, או, לא רואה בעיניים, יש לו ביטחון מפה עד השמיים. פירוש הדבר שהוא למד לעשות את ההצגה טוב, להדחיק את זה, ולשדר שהוא כל יכול. אבל זה לא נכון. במסתרים תבכה נפשי מפני גבה. במסתרים, שמה בפנים, בעומק, כשהוא הולך לישון מתחת לשמיכה, אתה תראה אותו כאוב, שבור, מסכן ואומלל. דרך אגב, אותם האנשים שהם הכי הרבה צוחקים, אלה שאתה תראות, קוראים צחקים, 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 כאילו הם מאושרים, כאילו. אלה שהם כל היום בהופעות, בהופעות, ועושים מצגות ומשדרים ביטחון, הם האנשים הכי כאובים. והליצנות הזאת שהם עושים כל הזמן, זה הבריחה שלהם מהכאב הפנימי שהם אוכלים את הלב. והם כל הזמן מנסים לברוח.
אחרת אתה לא יודע כל היום בדיחות, בדיחות, ליצנות, ליצנות. עוד בדיחה ועוד בדיחה. למה אתה צריך כל כך הרבה בדיחות כדי לשמוח? למה? למה? מה יש לך? התשובה היא כי אנחנו כאובים. אותו הדבר מי שעושה לך את הרושם של ה... וואו, ביטחון עצמי מופרז, הוא חסר ביטחון לחלוטין בתוך תוכו. וזה שורש כל הבעיות שלנו. ולכן אומרת התורה, ולמען ייטב לך. אתה צריך להגיע לשלב של ייטב לך. מה זה ייטב לך? שטוב לי עם עצמי. למדתי לאהוב את מי שאני. מה הפירוש? מה הפירוש? נסביר לכם. תשאל בחור היום בישיבה, שלום עליכם, שלום, איך קוראים לך? קוראים לי שכטר. כן, שכטר זה השם משפחה, מה השם שלך הפרטי? יחזקאל? יחזקאל שכטר, כן. נו, יחזקאל שכטר, אני יכול לשאול אותך שאלה אישית? כן, בבקשה. אתה אחד שמעריך את עצמו? ברור, ברור. כן? למה אתה מעריך את עצמך? מה זאת אומרת? אני באישי וקטני סיימתי בבא קמה, בבא מציעה ובבא בתרה. ועכשיו בישיבה גדולה סיימתי את כל נושים נזיקים. אז אתה מעריך את עצמך בגלל ההישגים שלך? זה נקרא שאתה לומד לקבל, לאהוב ולעריך את מי שאתה. האם הערך שלי, למה אני שווה, למה? בגלל שאני קם כל הסדורים בזמן, קם לתפילות בזמן בישיבה, אפילו בין הזמנים, אתה תראה אותו בישיבת בין הזמנים. זה הסיבה, לכן אתה... זה הסיבה של הערך. ככה ברחוב מלמדים אותנו. זה הערך של הרחוב. הערך ברחוב הוא לפי ההישגים שלך. היה אצלי בחור שאמר לי, הרב, איך אני יכול להעריך את עצמי? אתה אומר, למה לא? מה רע בך? מקסים, מה חסר לך? לא עשיתי צבא. לא עשיתי צבא? כן, חברים שלי עשו צבא, התחילו צבא, סיימו, אני לא סיימתי את זה. לא עשיתי צבא. אם לא עשית צבא, זה סיבה שאתה לא מעריך לך. כן. כי העולם אומר לך, אתה שווה לפי מה סיימת. כמה הישגים יש לך. אז הם מדברים על הישגים גשמיים, ואצלנו מדברים על הישגים רוחניים, אבל זה אותו דבר, זה לא נכון. הערך שלך כיהודי הוא לא לפי ההישגים שלך. זה מה שהנחו אותנו מגיל אפס. מגיל אפס הנחו אותנו שאתה שווה אם אתה מביא תעודת הצטיינות. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, ממש משעמם. זה תעודה משעממת, הכל טוב מאוד. וואו, לך תראה את זה לסבא. לך תראה לסבא מי זה הנכד שלו. רגע, ואם אני לא אביא כזאת תעודה, אז אני לא הנכד שלך? אז אני עושה לך בושות, אז אני כבר לא שווה? לימדו אותנו שאני שווה לפי הישגים, וזה חוסר אמת. אתה שווה לא בגלל ההישגים שלך. אתה שווה כי אתה יהודי, ואתה בן מלך, ואתה חלק אלוקא ממעל. זהו, לא קשור להישגים שלך. אתה מיליון דולר כי אתה בן של אברהם, יצחק ויעקב. ואו,
ולמען ייטב לך. רק כשבן אדם מטפל בנפש שלו ומתחיל לסדר לו את המערכת הפנימית, כן, טוב לי מי שאני. למה? למה כמה אתה יודע מהשס? למה מי אתה? לא יודע מהשס כלום. אז מה, משניות אתה... גם משניות אני לא יודע. אז אולי הלכות אתה... גם הלכות לא. אז מה אתה שווה? מה אני שווה? אני שווה וחצי. למה? אני יהודי. אתה בחרת לנו מכל העמים. כן. אני בצלם אלוקים. כן. כן, אני שווה. ולמען ייטב לך כל עוד ולא טיפלת בזה. האמא שלך אמרה לך כששפכת את הפטל, לך משוגע, אתה לא נורמלי. הוריד לך את הערך לגמרי. כל עוד ואתה לא תתקן את זה. ולמען ייטב לך. להרגיש טוב עם עצמך כי אתה יהודי. כי אתה בן מלך. וזהו. פה מתחיל ונגמר הערך שלי. אתה לא שווה יותר בגלל שאתה יודע יותר. לא, זה לא עושה אותך שווה יותר. זה אומר שאתה מנצל את הפוטנציאל שלך. יהיה לך עולם הבא יותר גדול. זה לא אומר שאתה שווה יותר. הערך שלך לא נהיה יותר. וואו. וכשהנפש מתחילה להברי, ואני מתחיל לקבל את עצמי ולראות לאהוב את מי שאני, ולהעריך את מי שאני, שזה פה התיקון למה שעברנו בכבד את אביך ואת אמך. רק כשאתה תגיע למען ייטב לך, טוב לי עם מי שאני. אוקיי. אבל יש לנו עדיין עוד בעיה אחת איתך, ואיתה אנחנו צריכים לסיים. אוקיי, הבנתי שאתה יהודי, בן מלך, חלק אלוקה, יפה מאוד. אבל אני מדי פעם רואה אצלך מידות רעות. מה עם המידות הרעות שלך? מה אין לך מידות רעות? מה עם כל השפלות שלך? מה עם זה? זה השלב הסופי. קוראים לו דרך הבעל שם טוב. דרך הבעל שם טוב קודם כל לימדה לאהוב כל יהודי באשר הוא. כי כולנו בנים של השם, כולנו חלק אלוקה ממעל, וכולנו אתה בחרתנו מכל העמים, וזה לא משנה איזה צבע יש לכיפה שלך. קודם כל מבחינת הלמען ייטב לך, כולנו שווים בזה. אתה לא יותר טוב בגלל שיש לך כיפה שחורה, אתה לא שווה יותר. לא, אתה יהודי בדיוק כמוהו. יפה. ומה אני עושה עם כל השלילה שלי? על זה אומרת התורה, על האדמה, אם תדבר איתי על החלק השפל שבך, שקוראים לו אדמה, המקומות הנמוכים שלך, ונפשי כעפר לכל תהיה, האדמה זה המידות הגשמיות, הארציות שיש באדם, שמה אתה יודע מה התשובה לזה? אשר השם אלוקיך נותן לך. אתה צריך להבין שכל האדמה שיש בך, כל המידות השליליות שקיימות בך, כעס, גאווה, תאוות, לחץ, כל סוגי המידות, השם שם לך אותם, רק כדי שמתוכם תגלה שכל טוב שיש בך
זה אשר השם אלוקיך נותן לך. שני דברים רבותיי. שלב ראשון בתיקון הסופי של האדם, למען ייטב לך. אתה חייב קודם כל, קודם כל להרגיש שאתה שווה, שאתה בן מלך. קודם כל, זה הפתיחה. ערך עצמי, ביטחון עצמי, לדעת מי אתה. אבל זה לא משהו שאתה שווה, מה שהעולם אומר ערך עצמי. העולם אומר ערך עצמי, או מה, הוא בעל כישרון, שטייגניסט, משהו מיוחד. לא, לא ככה, לא. זה גאווה, זה גאווה. אם אתה חושב שאתה שווה בגלל הכישרון שלך, הכישרון הוא לא שלך. אם אתה חושב שאתה שווה משהו בגלל הידיעות, גם הידיעות לא שלך. זה לא אתה, זה הרחמים של השם. לא שייך אליך. אז במה אני? מה מיוחד בי? יש בך מיוחד שהוא מיוחד אצל כולם. והוא לא מיוחד בגלל שאתה עשית אותו. כי בראו אותך כזה. וקידשתו. המצווה לקדש, לכבד את הכהן. הכהן הוא במעלה מספר אחד בעם ישראל, הוא מעל לוי, מעל ישראל. האם כהן יכול לבוא להתגאות? אני כהן. לא. נכון, אתה כהן, אבל לא עשית כלום בשביל זה, נולדת כזה. השם הביא לך נשמה כזאת. ולמען ייטב לך, רבותיי, זה השער להשם. צדיקים יבואו בו. במה? בתחושה הזאת, טוב לי עם מי שאני. אני מרגיש מיליון דולר. למה אתה מיליון דולר? כי מה? כי סיימת את השס? לא. כי יש לך 10 ילדים? לא. כי חיתנתי את כולם והבאתי להם דירות? לא, לא זה הסיבה שבגללה אתה אמור להרגיש טוב. אני בן מלך. אני הבן של השם. טוב. חלק אלוקה ממעל. זה הכל. זה הכל. עם ילדים, בלי ילדים, עם דירות, בלי דירות, עם שס, בלי שס. בן מלך, נקודה. בנים אתם להשם אלוקיכם, למען ייטב לך. סגור פה סיפור, ידידי. אוקיי, עכשיו איך אני מתקן את המידות שלי? מה אני עושה עם כל המידות הרעות שלי? ידידי היקר, כל המידות הרעות שלך, הבורא עולם נתן לך אותם כדי שמהם תלמד שכל הטוב שבך זה הרחמים של השם. על האדמה! כל האדמה שאתה פוגש בעצמך, מטרתה אשר השם אלוקיך נותן לך, כדי שמזה תזהה שכל הטוב שבך זה רחמי השם. ברגע שאתה לוקח את השלילה, ובמקום לאכול את הלב על האדמה שלך, לא, אתה לוקח את זה רק כדי להבין מזה שכל הטוב זה השם מזכה לך, זה מתק. מתקן את השפלות, זה מתקן אותה, זה הופך אותה לאור. וואו, עכשיו אתה מבין למה אתה צריך לכבד את ההורים שלך? כבד את אביך ואת אמך? יש פה מסלול. הביאו לך הורים מיוחדים שיעבירו אותך מסלול מסוים בנפש, שזה יביא אותך בשלב הראשון לעבודת המידות, למען יאריכון ימיך. שמה אתה תראה שזה יאריכון, זה לא נגמר, זה מתארך עוד ועוד ועוד. לא תהיה לך ברירה, עד שאתה תגיע ולמען ייטב לך. אתה תצטרך לעבוד עבודה חדשה, למען חדש, שקוראים לו למען ייטב לך, לבנות ערך עצמי אמיתי כיהודי.
ולקחת את כל השלילה, את כל האדמה שיש בך, ולגלות ממנה כמה כל הטוב שיש בי, לא שלי, אלא אשר השם אלוקיך נותן לך. אז בבקשה, תכבד את ההורים שלך, תראה איזה מסלול אלוקי בחרו לך. וכל אחד לפי שורש עניינו ונשמתו. רבותיי, אני רוצה לסיים. שמעתם פה על קצה המזלג. קצת נגיעות פה ושם. קצת טעימות מדרך הבעל שם טוב. שהיא מלמדת אותך לקבל את מי שאתה. לקבל את אשתך כפי שהיא. להפסיק כל היום להאשים את הילדים. לרדת עליהם, כי מה שאנחנו עושים להם בילדות, זה מה שיסבך להם את החיים, את כל החיים. לא בטוח שהם ישמעו את השיעור הזה. לא בטוח שהם ידעו מה לעשות. אתה יכול לראות אברכים בני 60. מסכן, לא יודע מה לעשות עם העיניים שלו. איך מטפלים במחשבות הרעות. הקיץ הזה, נומך הקיץ הזה, מי צריך את הקיץ הזה? בואי נק. לא הוא בעייתי, הקיץ בעייתי. הקיץ, כן. החוף בעייתי. החוף. לא אני בעייתי, הקיץ, החום. כן. תגיד לי, עבדה, אתה ליצן? אתה כבר בן 60. עוד לא הצלחת למצוא דרך איך להתגבר על התאוות שלך, על הכעסים שלך, על העצלות שלך, על העצבות שלך. אתה כבר בן 60, מתי תזכה לעבדו את השם בשמחה? מתי? בונה, מתי? אתה כבר בן 60? מתי? מסכנים אנשים. לא מוצאים את ידיהם ואת רגליהם. כואב הלב. למה? למה? למען יאריכון ימיך. משהו עבר מאבא, כבד את אביך ואת אמך, זה עושה שתהיה פה אריכות עבודה אינסופית, עם אינסוף נפילות. כן. זה, הסיפור של ההורים מעריך לי, מעריך, מסבך את עבודת המידות. את אברהם זקן בא בימים. כן. את הלבוא בימים, אז במקום לבוא בימים יש יאריכון ימיך. זה מתארך ומתארך ומתארך, ואתה רואה אותו מתוסבך. יום אחד פגשתי במקווה, בכניסה למקווה. אצלנו יש את הדבר גלגלת הזאת שמסתובבת. אז הוא נפגש איתי יהודי, נראה לי בן 70. מהשכונה שלנו. מתוק, יותר מתוק מסוכר. מתוק. אז הוא אומר, יואו, שכחתי את הכסף וזה. אני יכול להיכנס איתך בגלגלת? כן, למה לא? בשמחה. אחר כך אני אשלם. אמרתי לו, תשלם מתי, זה לא קשור אליי. תעשה מה שאתה רוצה. בוא תכנס איתי. אז נכנסנו יחד, וגם יצאנו יחד, שנינו. אז הוא אומר לי, אני יכול לשאול אותך שאלה? כן. אומר, אני אספר לך משהו, אבל אל תעביר את זה לאף אחד. אני לא אעביר לאף אחד. לבן שלי יש פלאפון. הביא פלאפון הביתה, פלאפון לא קשר. וכל הזמן הוא היה מחביא אותו, מחביא אותו. כן. יום אחד הוא אומר, אני רציתי לראות מה, למה הוא מחביא אותו? מה זה, אפיקומן? למה הוא מחביא? ליל הסדר זה פעם בשנה, לא כל השנה. חיכיתי שהוא יקום באמצע הלילה, הבן שלו הלך לאיפה שהלך, באמצע הלילה. נכנסתי, ראיתי שזה מציץ מתחת לכרית, מציץ מן החרקים, לקחתי, לחצתי,
התחלתי לדפדף, השחו עיניי. וואו, אני רואה מראות מזעזעים, תמונות, השם ירחם, השם יעזור. ומיד סגרתי את זה, החזרתי את זה חזרה לקרית, ואז קלטתי מה יש לבן שלי, על מה הוא מסתכל. אמרתי לו, אוקיי, ו... אז מה אתה רוצה? אז חשבתי שהשאלה תהיה, מה אני עושה עם הבן שלי? אמר, לא. עם הבן שלי, אני מבין שליטה עליו, הוא כבר קרוב לגיל 40. 35, 36. רווק גדול בבית. אז מה השאלה שלך? הוא אומר, מאז התמונות האלה שראיתי, כל פעם שאני אומר שמע ישראל, השם אלוקנו, בקריאת שמע שחרית מערבית עם תפילין על הראש, בום! התמונות האלה, פאק! פאק! בום! אול בלום! הוא אומר, אני מנסה לכוון שמע ישראל. התמונות עולות לי. יוהו! אומר, אני לא מצליח מאז לכוון בשמע ישראל. אין לי שקט במוח. ואני מנסה להוציא את זה מהראש, וזה לא הולך, זה עוד מתגבר לי, זה לא זז, זה אמת ויציב. וואו, רבותיי, גיל 70, גיל 70, אנשים מגיעים לגיל 70, לא, אין להם דרך שתציל אותם. זה לא צריך בשביל זה רק פלאפון. כל מראה שאתה רק פוגש ברחוב יכול לתפוס אותך. מה עושים עם כל מה שראינו ושמענו? מה אתה עושה? איך אתה ניצל מזה? מה אתה עושה עם זה? אז הוא לומד ולומד, והוא לומד שיש כך וכך על כל ראייה וראייה יתלו אותו על העיניים, ומהרגליים יקשרו אותו עם מסמרים, ואת הלשון שלו ישימו שמה על איזה עמוד חשמל, ואת האוזניים שלו יתלו על הרי הררת, איפה שתיבת נוח. אוקיי, אוקיי, ואז מה? מה אתה עושה עם זה? חוץ מלהתרסק לריסוקי ריסוקים, מה עוד אתה עושה עם זה? רבותיי, אני מדבר איתכם על האברכים הכי טובים בעולם, כולל אני. ככה אני הייתי. הייתי קורא את הספרים, מרוסק! מוציא עוד את הפנקס, דף חדש. הרי אני מקבל עליי. מהיום והלאה, עד בלי די, שיותר לא, ויותר לא, ויותר לא. אנא השם, חוסנה ורחם, בכבוד רב, עבדך. יומיים לא מחזיק, יומיים. די. כמה אפשר ליפול ולהתרסק ועוד לקרוא אחר כך? העיניים יתלו אותם על, את הרגליים יתלו על. די. די. עד שזכיתי להכיר את דרך הבעל שם טוב, רבותיי, הצילה לי את החיים. רב אושר. בא רב אושר ולימד אותי, ראית את הנפילות שלך? ראית את הכישלונות שלך? כן? אל תילחם. לא, לא. זה אתה. זה אתה בלי הרחמים של השם. זה מציאות האדם. כן? כי יצר לב האדם רע מנעוריו. כשהשם ברא אותך, הוא ברא אותך ככה.
על האדמה, הוא ברא אותך שאתה כולך אדמה, לכן אתה נקרא אדם, שבאת מאדמה. אז מה אני עושה עם כל האדמה הזאת? תיקח אותה, תבין מי אתה, תראה, זה אני, אבא, זה אני בלעדיך. תלמד לקבל את המציאות השפלה הזאת, והאיש משה ענב מאוד, אומר רש"י, שפל וסבלן. אומר הקוצקר שהיה סובל את שפלותו. תלמד לסבול, לקבל את השפלות שלך. ואז מזה אתה תבין, וואו, אז זה אני? כן, זה אני. זה המציאות שלך. ולמה שהם ברא אותי כזה? כדי שמזה תגלה שכל פעם שאתה לא כועס, זה לא אתה לא כועס, זה השם מציל אותך. כשאתה מתפלל, לא אתה מתפלל, זה השם שפתיי תפתח. כשאתה מבין משהו בתורה, זה לא אתה מבין, זה אתה חונן לאדם דעת. מי גילה לי את זה? השפלות שלי. כשתהיה ככה, כל השפלות נהפכת לאור. וואו, רבותיי, זה נקרא מחיה מתים, ונאמן אתה להחיות מתים. תחיית המתים יכולה להיות גם בעולם הזה. זה למות, מלך ממית, קודם כל אתה עובר בתחילת הדרך שלך ממית. וכשאתה זוכה לפגוש את הבעל שם טוב, הוא מחיה. מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. כשאתה זוכה אחרי הממית להגיע למחיה, צומחת לך ישועה הפרטית והכללית של עם ישראל. שנזכה. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה שלא קמתם באמצע הדרשה וברחתם. תודה על ההקשבה. הייתם קהל נפלא, שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת. חזקו ואמצו.